צל של ספק שזמני התורים הרפואיים שניתנים כיום במדינת ישראל הם לא פוסחים על אף קהילה, ויתרה מזאת הם הולכים מתעצמים ומתארכים אם אנחנו בוחנים את זמני התורים הרפואיים הניתנים באזור הנגב והגליל. נשאל לא פעם על ידי חברי הכנסת כאן בוועדה מה הפערים בבריאות בין מחוז דרום למחוז מרכז. כאן יש ברשותי טבלה שיכולה לשקף את הפערים הללו גם במדדי הבריאות וגם במדדי המשאבים שנוקצים לטובת העניין. ניתן לראות שבעצם גם מבחינת תוחלת החיים שיעור התמותה גבוה יותר והמשאבים הניתנים הם נמוכים יותר. חוק ביטוח בריאות ממלכתי טבע בשעתו להיות מושתת על ערכי הצדק, השוויון והעזרה ההדדית, והוא אינו מתכתב עם מציאות בת זמננו. ברוח העקרונות הללו קבע החוק בסעיף 3ד, ואני אקריא: שירותי הבריאות הכלולים בסל שירותי הבריאות יינתנו בישראל לפי שיקול דעת רפואי באיכות סבירה, בתוך זמן סביר ובמרחק סביר ממקום מגורי המבוטח. שענות על אמירה עמומה בחקיקה יהודה ותכליתה למעשה להימנע מאילוצים תקציביים מחייבים, אנחנו תנועה דרכנו קוראת במעמד זה להקים ועדה מקצועית שתגדיר סטנדרטיזציה בתחום הבריאות במדינת ישראל ברוח עקרונות חוק ביטוח בריאות ממלכתי שנוגע בצדק, שוויון ועזרה הדדית.